אנחנו התעוררנו היום למציאות אחרת במושבה מטולה, מציאות שבה צה"ל עדכן אותנו אתמול בלילה, אלוף הפיקוד עדכן אותי באופן אישי על כך שיש חשש למנהרה, מנהרה שלצערנו כן התגלתה היום בבוקר. אנחנו ערוכים פה לכל תרחיש, המושבה מטולה נמצאת בשגרה מלאה פרט לעבודות חקלאים בצד המערבי אל מול הכפר שבו מתבצעות העבודות. הקייטנות עובדות, התושבים יוצאים לעבודה, הכל פתוח. אכן באמצע הלילה יצא צה"ל לפעילות שהיא הנדסית בעיקרה בכמה מוקדים, לסכל איום של מנהרות שהן לפני היכולת להפעיל אותן, וזה מה שהצבא עושה כרגע. אני חושב שצריך להגיד מילה טובה גם על הגילוי וגם על המעקב לאורך חודשים רבים, שלא לומר שנים, אחרי הפעילות ומציאת העיתוי הנכון מתי לפעול מול האיום הזה. כי הצד השני מבין טוב מאוד היום שאנחנו יושבים עליו ויודעים מה הוא עושה, מתי הוא עושה, ואני מקווה שגם הם יבינו שהאירוע הזה לא נכון יהיה להמשיך אותו, אבל זה יכול לקרות. אנחנו כרגע ממשיכים כרגיל. אחד הדברים שאתה לומד כשאתה חי לאורך גבול הצפון זה להיערך נכון, ככה שתעבור מהר מאוד משגרה לחירום וגם תוכל לחזור מחירום לשגרה. אנחנו עורכים לזה, אנחנו יודעים שהחיזבאללה מחפש בתמונת ניצחון קטנה ומקומית, אנחנו לא ניתן את התמונה הזאת, וביחד עם הצבא נעשה את כל מה שצריך להיות מוכנים לזה, אבל ככל שהצבא מאפשר לנו לחיות בשגרה, אנחנו נמשיך את השגרה. אנחנו מאוד סומכים על צה"ל שיודע לעשות את עבודתו נאמנה במישור הצבאי, ובמישור האזרחי אנחנו נמצאים בקשר מתמיד יחד עם התושבים שלנו. אני יכול לומר לך שלפני שנים חיפשנו ולא מצאנו, גם פה בגזרה הזו. זה לא מפתיע, כי כמו שיש בדרום, יש גם בצפון, ואנחנו היום התעוררנו למציאות חדשה. מטולה היום במציאות חדשה לגמרי, וגם כל גבול הצפון לדעתי במציאות אחרת לגמרי.